קודם כל, פתחנו את המשחק פנטסטי בשני צידי המגרש. אבל אתה יודע איך זה, זאת אומרת, בסופו של דבר קבוצות עושות את ההתאמות שלהם. היו לנו כמה הזדמנויות לייצר ריצה, והגענו אני חושב לזריקות טובות וזריקות שאנחנו רוצים. אני חושב שאחד הפרמטרים המשמעותיים היום זה כמה זריקות טובות ייצרנו אחד עבור השני, וגם אחוזי הכלייה שלנו משלוש היום לא היו טובים. שם בעצם היה ההבדל, אם אתה מסתכל, אם אתה שובר את המשחק למספרים, ואני לא בהכרח הבן אדם שמאמין רק במספרים, אז שם אתה מוצא את ההבדל בין הקבוצות. ברור שרצינו אחרת. לא עלינו מהחדר הלבשה מספיק אגרסיבי, ואם אתה לא עולה מספיק אגרסיבי מול מכבי אתה משלם ישר. עשו כמה מהלכים גדולים שהביאו את המשחק בעצם ל-10-12 הפרש, ומשם היה לנו מאוד קשה לחזור. כנראה שלא היינו מספיק טובים היום כדי לנצח את מכבי, כי כדי לנצח את מכבי אתה צריך לעשות את הדברים הטובים אקסטרה שלא הצלחנו להביא היום, בטח לא במחצית השנייה. נסתכל, נלמד, יש לנו עוד תואר לשחק עליו השנה.